ברקע הדברים האלה, הארגון מפרסם אתמול סרטון שאנחנו כמובן לא משדרים, עם סימן חיים משלושת החטופים הישראלים, חיים פרי, אורה מצגר ואמירם קופר. אז מה המשמעות העיתות של סינואר ברגע הזה? בואו נצרף את בית אילת, מי שהייתה קצינת המודיעין בשב"ס והכירה היטב את מנהיג סינואר. שלום. ערב טוב, שרון ומגי, ערב טוב. הוא לא נותן עוד חיים בחינם, תמיד, וזה מעיד על מה בעצם הסרטון הזה בעינייך, שאת מכירה אותו כל כך הרבה שנים? זה מעיד שהוא עם הגב לקיר, ושהחבל מתהדק סביב צווארו, והוא משחרר משהו כדי שייתנו לו עוד קצת חיות, ושייתנו לו עוד קצת הזדמנות, אולי להימלט, אולי איפשהו לקבל איזשהו סיוע לצאת משם, זו דעתי, הוא פשוט עם הגב לקיר. כנראה שהם מאוד מאוד קרובים אליו, כנראה שהסוף שלו מתקרב, הוא כנראה שומע את גלגלי הטנקים ואת התותחים שלנו, ולכן הוא משחרר איזושהי תמונה שהיא תרעיד לנו את הלב. כן, ומה זה המשהו הזה שאת מנתחת לפי ההיכרות שלך איתו? סיפרת פעם שהוא פרץ בבכי כשגיליתם שהוא סובל מגידול ופחד מאוד על החיים שלו עד כדי כך. כן, זה כשהוא חלה וכשהודיעו לו שיש לו סרטן אלים, הוא התחנן, הוא בכה, הוא רצה לדעת פרטים, הוא רצה שאחותו תגיע לבקר אותו ותסביר לו מה בדיוק יש לו ומה הסיכויים שלו. אחרי הניתוח הוא בכה באמבולנס כדי לדעת בדיוק מה הסיכויים שלו לשרוד, מה הסיכויים של ההחלמה שלו. הוא מאוד אוהב את עצמו, מאוד דואג לעצמו, וגם עכשיו אתה רואה כשהוא משחרר סרטון כזה עם שלושה אנשים מבוגרים חטופים וברקע הזה אל תשליכני וכל כל ההצגות שלו, הוא די עם הגב לקיר. הוא מפחד, הוא רועד, הוא יודע הוא חי על זמן שאול, חד משמעי. אז אם את מגדירה אותו ככזה פחדן, בטי, מה תהיה להערכתך מכת הנוקאוט שתכריע אותו? הנוקאוט יהיה שיגיעו אליו והוא יחנה, זה הנוקאוט. יגיעו אליו והוא יחנה, הוא ירים ידיים. הוא בן אדם פחדן. אני אומרת לכם שוב, אני לא פסיכולוג, אני לא יודעת לנתח זה, אבל מהיכרותי איתו הוא מפחד. הוא ברגע שירגיש שמגיעים אליו, הוא פשוט מרים ידיים, הוא נכנע. אני מאוד מקווה שלא יפגעו שם בחטופים, שניתן יהיה לשחרר אותם בדרך הזאת, ולא בדרך אחרת. לא בדרך של כולם תמורת כולם, כי אם אנחנו הולכים לשחרר חבורה כזאת של מרצחים, אז אוי לנו, אנחנו ממשיכים את אותם מעגלים, מעגלי דמים. כן. אנחנו לא פורצים את המעגל הזה, אנחנו ממשיכים אותו שוב ושוב. כן, זה עלול להוביל אסון כבד, אבל אם תינתן לו אפשרות של יציאה מהרצועה תמורת שחרור כל החטופים, זה משהו שהוא ייקח בשתי ידיים, לא? אם זה מה שיציעו לו. לדעתי כן. לדעתי, יחיא סינואר הוא אחד שאם אני מנתחת את ההיכרות ואני כל הזמן חושבת על כל ההתנהלות מולו, הוא בן אדם שמאוד אוהב את החיים, וההזדמנות הזאת שניתנה לו לנהל את כל המאבק הזה מולנו ולהגיע לשלבים האלה שהוא הגיע, מתוך זה שהוא אסף המון הרבה מודיעין גלוי והוא השתמש בזה נגדנו, והוא ירצה להמשיך את החיים כי הוא יאמין שהמאבק שלו בהמשך גם יכול לפגוע בנו. כן. הוא מרגיש שהוא נולד לזה, והוא ירצה לחיות עם זה ולהמשיך להיאבק בנו. כן, טוב, נקווה שיפגוש כדור בראש כמה שיותר מהר מכוחותינו. בטי, תודה רבה על הדברים החשובים האלה, תודה. אמן, תודה רבה לכם. כן, טוב.